יש מונח אחר שיכול לגרום לך לא לחשוב בתור אני, האמת. מה זאת אומרת האמת? אם את תחפשי את האמת ואת תשאלי את עצמך מה זה המילה אני, מה זה אני, תשאלי את עצמך את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר כשאת תגידי את המילה אני, את לא תחשבי שהיא נפרדת מהמציאות, את תחווי אותה יחד עם המציאות כישות אחת. משל למה הדבר דומה? נניח נגיד ניקח את האצבע הזאת, האצבע הזאת נגיד שיש לו תודעה עצמית. והאצבע הזאת אומרת אני ואני ואני, ואז פתאום נכנסת לאצבע הזאת מחשבה רגע מי אני? נגיד שהאצבע באה למחשבה מי אני, אז היא מתחילה לחשוב, ואז היא פתאום מגלה שהיא זה בכלל יד. אז כשהיא אומרת אני, למה היא מתכוונת ליד? ואז, אוקיי, ואז האצבע כשאומרת אני מתכוונת ליד, אוקיי, ואז היא חושבת וחושבת וחושבת, ומה זה היד? האצבע שאומרת אני מתכוונת ליד, והיא אומרת טוב, ומה זה אני היד? ואז היא חושבת וחושבת, אומרת אוקיי, הגוף נגיד, ואז אומר אני, ואז היא מתחבר לתודעה של האדם, ואז אומר אני, ואז מתחבר למציאות. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם כשהוא אומר אני, בדרך כלל בשלב הכי בסיסי הוא מתכוון לגוף שלו, אומר אני ולא אני, על הגוף. אחר כך הוא שואל רגע, מה זה אני? אני זה התודעה שלי. ואז אחר כך שהוא שואל מה זה אני, אז הוא אומר אני זה המציאות, נגיד. ואז אחר כך שהוא אומר מה זה אני, אז הוא מבין שאני זה הכוח שמניע את המציאות. בסופו של דבר האדם אמור להגיע לחוויה, שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון לאלוהים. זאת אומרת שלא יהיה אצלו הבדל בין הכוח שמניע את המציאות אליו. Okay. כי אתה כל כך מבטל את הישות העצמית שלך, עד כדי כך שכאשר אתה אומר אני, זה בעצם אלוהים אומר אני, זה לא אתה, מי זה אתה? לאלוהים אומר אני. מצד שני זה נשמע כאילו אני זה אלוהים. אבל את זה אלוהים. סתם, אני אגלה לך סוד, את זה לא אלוהים, אלוהים זה את. זה אותו דבר. זה אותו דבר? להגיד שאת זה לא הוא, זה את, זה אותו דבר. אבל כאילו אלוהים מתבטא דרכי? ברמה הנמוכה הוא מתבטא דרכך, ברמה הגבוהה יותר, את והוא אחד. ברמה הכי נמוכה יש הוא ויש את, אין קשר ביניכם. יש לך בחירה והוא עושה את שלו ואת עושה את שלך. ברמה קצת יותר גבוהה, הוא עושה דרכך. ברמה יותר גבוהה, אין את והוא. ברמה יותר גבוהה, יש את והוא, אבל הכל אחד. הרמה הכי גבוהה זה שאתה מפרק את הכל וזה די נשאר כמו בהתחלה. שאתה